מדובר בקריסה של קיר תומך בין שתי בניינים במפלסים של המאופיינים מאוד לכרמל, להדר העליון. הדבר גרם לגלישת קרקע רבה, מה שערער את היסודות, או עשוי לערער את היסודות של הבניינים למעלה. מבחינתנו כרגע, מבחינת כבאות והצלה, המאמץ העיקרי זה פינוי האזרחים מהבניינים למעלה מחשש לקריסה, והבניינים למטה מחשש שהבניינים העליונים יפגעו בהם. עד כאן, אלה המאמצים העיקריים, נדווח בהמשך.